שלום לכם. לאחרונה רבים מכם קיבלו הנחיית חירום שאומרת להיכנס למרחב מוגן ולשהות בו עד להודעה חדשה. מה זה אומר? ההנחיה הזאת תישלח כשאנחנו יודעים שצפויות להתקבל התראות באזורכם בדקות הקרובות, ויש לנו את היכולת לאפשר לכם זמן נוסף כדי להגיע למקום מוגן יותר ולהתגונן בצורה הטובה ביותר עוד לפני שהתקבלה התראה. מה עושים כשמקבלים את ההנחיה? אם אתם יכולים להגיע לממד או למקלט, היכנסו עליהם עד לקבלת הודעה חדשה. אם אין ממד או מקלט בסביבה, הגיעו למרחב הכי מוגן בקרבתכם. חשוב לזכור, אין לצאת מהמרחב המוגן גם לאחר 10 דקות. יציאה מהמרחב המוגן תתאפשר רק בעת קבלת הנחיה מפורשת. מה עושים אם מקבלים את ההנחיה בעת נסיעה ברכב או בהליכה ברחוב? במקרה שכזה יש להמשיך בנסיעה או בהליכה, להגיע מהר ככל הניתן למבנה, ולהיכנס למרחב מוגן עד להודעה חדשה. אם מתקבלת התראה ולא הספקתם להיכנס למרחב מוגן, יש לפעול על פי ההנחיות בעת קבלת התראה. לשאלות נוספות אנחנו זמינים עבורכם במוקד 104, ברשתות החברתיות ובפורטל החירום הלאומי עם כל המידע. זכרו, הנחיות פיקוד העורף מצילות חיים.